אני הסבתא של היתומים. קודם כל אשתו נפטרה. אחר כך עבר תאונה מאוד קשה, מאוד קשה. ומה הם גדלים אצלך? הבת שנולדה והאימא נפטרה נמצאת אצלנו, והילדים נמצאים עם האבא. כן, 4 בנים. הוא בעצם מגדל אותם לבד. לבד. איפה הוא רוכש את המוצרי בוקר שלו כל יום? אני חושבת שברמי לוי. ברמי לוי? הרעיון בעצם של הארגון שפותחים לו חשבון שם עם קוד, והוא מגיע ואומר פשוט את הקוד ורוכש תורמים שתורמים להחזיק בכאלה מצבים. אנחנו מדברים איתם, בעצם הרעיון של הארגון זה לתמוך במצרך הבסיסי ביותר. שיש ילדים שהולכים ללימודים עם לחם יבש או בלי לחם. זה בדיוק מה שהיה. אתה יודע מה אמר המלמד שלו? הוא אמר לי שהילד בא עם לחם לבד. כן. אתה יודע מה, נשרף לי הלב. נכון. לא מרוכז בכלל, הוא הראש שלו במקום אחר בכלל. הראש שלו בבטן שלו, כי הוא רוצה לאכול. שפשוט זה המטרה שלו. לתפוס משפחה כמו עכשיו, אני תופס את המשפחה שלכם, ואני פשוט זורק את זה למערכת שלנו, שהתרימו תורם. קודם כל תברכו מהשמיים על החסד הגדול. אמן. יום רודף. טוב, תבורך, בסדר. חזקה ואני אשלח לך. תודה רבה, תודה רבה. לחם וחלב, נתינה על בסיס יומי.